חברים, כאן הדף קלאסה, ברדלה סבא תניתי רמקול. אני לא חושב שהוא עוזר. הנה. אולי שומעים אותי יותר טוב. ואנחנו הולכים לשחק היום במשחק הזה שמופיע עכשיו על המסך. בואו נשחק. שיחקתי בו כמה פעמים, אבל זה דבר... מה זה? בחיית סומסום. עזבו אותי. אוקיי, בן. בוא נמליך טיפה. וואי, זה חזק אצלי. הסרטון הופעל, כן? יופי, זה מזל, חשבתי שסתם דיברתי. ילד מכוער. וילד גם מכוער. אני אבחר בילד הזה. צ'רמנדר. וואלה, הוסיפו צ'רמנדר, יופי. סטווילטר. סטווילטר, מהדור הראשון האהוב עליי זה סטווילטר מבין השלושה הראשונים, שזה צ'רמנדר, סטווילטר ובלבזור. סטווילטר אני הכי אוהב. הם חיירו אותו כאן לגמרי. וחתול, עשב. זה מהדור החדש של דור 9. הם לקחו מהדור הראשון ומהדור האחרון. וואלה, זה מוזרים, אני בוחר בצ'רמנדר כי... לא יודע. שם, סתם. יאללה, התחלתי. וואו, מתחילים. את החזזים. כן, יופי. והוא הולך להילחם נגדי, כי יש פה את הסימן שלה, ליד השם שלו, את הסימן של הקרבות. דב. ידעתי. אוקיי. איזה חמוד צ'רמנדר. התמונה שלו. אני לא חושב שהרמקול משפיע. אם כן, אז יופי. כי כל הסרטונים שלי לא שמעו אותי. פיו. בקעת זנב. איזה מוזיקה. נראה לי שאני רק אני שומע את המוזיקה. אולי. טוב, קיצר, אני לא אחפור ונלחם. קיבלתי ביצת פוטים. שתת. עזובתי. תפוחים. פי. מה זה? ככה משדרגים אותם. עוד? נשים עוד. יאללה, עוד 3. רמה באח שלי. עכשיו שתת. לאן נכנסתי? זה עזב אותי. היי פרופסור. לא יודע מה, זה לא לפני רגע היה נעול. שתת, עזובתי. הנה החתול. מה זה? קיבלתי מפה. מפה. או, זה ארוך. איפה הסוף? אוקיי, זה הסוף. המכון האחרון. באיטרופי. וואלה, לא הגיוני למקום כזה. בוא ניקח תפוחים. מה זה? יו, פוטדאטס. טוב. מגניב. למה יהלומים? תיבה. פותחים. עוד ביצים? 2 ביצים? מה עושים עם הביצים האלה? 21 תפוחים. בואו נשדרג. 3. רמה 4. רמה 5. רמה 6. רגע. למה יש סימן של אגרוף מעל השם שלו, ואז משהו בלבל 9. אני רוצה לבדוק את זה. אין לי מספיק. לא באמת. חסר לי... יופי. תן לי את זה. יופי. פינק. מה זה? זה איבול. רגע, עכשיו הוא מתפתח בלבל 9? וחשבתי בלבל 16 או 17 או משהו כזה. טוב, קל מדי. יאללה, בוא, אוקיי, חתול. לא! אוף, אני לא רוצה אותו מכוער. בטח ילמדו לי לתפוס עכשיו. רמה 8 נגד רמה 4. צא. רגע, זה הפוקדורים. זה הפוקדורים, איך לא שמתי לב. חשבתי שאלה ביצי פוקימון. מה זה? היא לא עשתה לי כלום. אוקיי. בא לי לתחת. אש. תדור.
חייב להגיד את שרמנדר הזה קצת שמן. יאללה, אוקיי, עכשיו ידעתי, מלמדים איך לתפוס. נו באמת. טן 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 טדי. עוד כמה כוכבים רק בשביל תפיסה אחת. אני שומע ליינס. ומיהו, אני שומע פה מיהו. טוב, מה זה? לא, עכשיו היא בחוץ, לא, צ'רמנדר, כן. פיו. פוקדה, שתיתת פוקדה. מה? אבל אפילו לא עברתי, לא חשוב. מה זה הארנב הזה? ארנב ברמה 4 עם כפפות אגרוף? What? What the heck? צ'רמנטר. טם. בא לי לראות... מה זה? אומייגאד, מה זה? זה וואן שוט בטח. כן, זה וואן שוט. בוא נתפוס אותו, אני רוצה להשאיר את הפוקדה. בוא נתפוס אותו. זה נראה שזה אומר שגם צריך לפתח אותו. שיט, סתום את הפשרה. טוב, אוקיי, מאמנת. רגע, היא מביאה לי מתנה. או שזה קרב, או שזה מתנה. כן, זה קרב. וואי. רמה 2. צ'רמנדר, גו. סליחה, ליינס. איזה שם לא קליט. ליינס. קלט זנב. מה? אבל רגע, עשיתי על כדור אש. טוב, יאללה. בוא ננסח אותו. זה נובית. נובים. יאללה. נבר מה4. יא נובית. את מבוגרת ממני בלא יודע כמה זמן, וזה הפוקימונים שלך. הם הורידו לי רק 5 חיים עד עכשיו, ביחד. נוביישן, תיבה. פרסומת, לא חשוב. יאללה, פותחים את התיבה, מה יש בתוך התיבה? יש 20 תפוחים. לא רוצה לדרד עכשיו. בסדר, יאללה. תנו לי ללכת. אוקיי, עוד פעם, תפסתי אותו דבר. פה כדור. אוף, מתקשרים אליי.